גם אני צופה בגולו. גם אני צופה בערוץ של גולו. גם אני צופה בגולו. מדבר ודימו, ואני צופה בגולו. גולו גולו. גולו גולו. גולו גולו. אז למה אתם לא? שלום של האינטרנט, אני גל, וברוכים הבאים לערוץ שלי, גולו. הערוץ שלי הוא פריסטייל, מה שאומר שאני בערך מלא כל דבר שהמוח המשוגע שלי מצליח לחשוב עליו. ועם המוח המוזר הזה שלי, תאמינו שכל סרטון מטורף. אם זה טרנדים, אתגרים, מערכונים, גיימינג, לייבים, באמת הכל. אז למה אתם מחכים? תלחצו על ההרשמה. אני אחכה. זה אינטימי, כאילו להשאיר אתכם לבד? העיקר שתלחצו, כן? כאילו, הנה, אני אתן לכם ספייס, פשוט תלחצו. סבלי.